שלום לכולם, משחק מעניין בין מגנוס קרלסן לדין לירן הסיני. מגנוס קרלסן אלוף עולם במשחק סיבוב שני של פלי אוף בסנט לואיס בארצות הברית. מגנוס הפסיד במשחק הראשון, הוא חייב לנצח, ולכן הוא ניסה לשחק קצת יותר פתוח, נמנע מהחלפות, ודין לירן הספיק לו תיקו. בואו נראה. A4-5, פרש ב3, פרש ג6, רץ ב5, א6, ח6. רץ א4, פרש ו3, הצרחה, פחות או יותר פתיחה ספרדית, וריאנט מסוים. ד3, ב5, למעשה להשיג את הרץ האחור, לפתוח כאן ד6, לפתוח מקום כאן לרץ, וגם כן לחזק קצת המזרקז. זה קרלסן. עכשיו הפרש בעצם נשלח ל-א5 כדי להשיג את הרגלי לג2, ודין לירן בעצם מתחיל בעצם לבנות כאן התקפה באגף המלכה, ולכן הוא מפנה קצת ומנסה לשלוט במרכז. קרלסן מנסה לעצור את זה, ולכן הרגלים באמת מוחלפים, פחות או יותר שניהם נמצאים כרגע במרכז. הצרחה ח3 כדי למנוע מהפרש להגיע לנקודה הזאת, A8, ובעצם עוד פעם כמו שאמרנו, שניהם נמצאים כרגע פחות או יותר במרכז, ולמעשה עוד פעם ההתקפה של קרלסן, הוא ינסה להתקיף מאגף המלך ודין לירן מאגף המלכה. פרש, המלכה יוצאת כמובן לאגף המלכה כמו שאמרנו, רגלי ג8, והפרש בעצם נשלח לאגף המלך כמו שאמרנו. שוב ז4, הפרש בעצם חוזר חזרה, כן, ממשיך הלאה. פרש ג5, בעצם כמו שאמרנו, דין לירן מעוניין להחליף כלים, להחליש את ההתקפה של מגנוס, מספיק לו תיקו, ולכן הוא מחליף כאן את הפרש ד3. המלכה אוכלת, ו כרגע הבית 4 בעצם לפנות למלכה להגיע לנקודה הזאת. עוד פעם, כמו שאמרנו, ינסה להחליף כמה שיותר למלכות, להכניס את ההתקפה. אנחנו נחזור חזרה רגע. אז המלכה באמת נשלחת לבית 5. קרלסן לא מעוניין בהחלפה, ולכן משיג את המלכה שלו לאחור. דין לירן מכין פה כפל צריכים, והפרש הרץ השחור, הברוגות השחורות, גם כן מפתח את עצמו. עכשיו שימו לב, הפרש חוזר כאן בעצם למנוע את הכפל הצריכים הזה, עוד מעט נראה, על ידי בית 3. במידה והפרשים הצריח ייכנס פנימה, אז למעשה הפרש יגיע לכאן וימנע את הכפל הצריכים. כן, המשחק ממשיך. שוב ז6 כדי למנוע מהפרש להתקיף בנקודה הזאת. כמו שאמרנו, בית 3 למעשה למנוע, לאפשר לפרש להגיע לנקודה כאן לג4, והמלכה קצת חוזרת לאחור. הרץ כאן הוא בעצם אין לו תפקיד מפתח, עוד מעט נראה. הפרש קצת עוד פעם משיג את המלכה השחורה לאחור, והמלכה מנסה קצת לפתח את עצמה. עכשיו בעצם יש פה כפל צריכים כמו שאמרנו, אבל קרלסן הכין את האפשרות למנוע את זה, ולכן בעצם הוא מנסה למנוע את קודם כל את הרגלי הזה, להחליש אותו, אבל דין לירן פחות אכפת לו, והוא אוכל כאן רץ על רגלי א3. עכשיו הפרש כרגע נמצא כאן, אין הגנה לצריח, כביכול הצריח חייב לחזור אחורה, אבל דין לירן גנה פה תוכנית, הוא אוכל כאן את הפרש למרות שהוא מפסיד צריח, אבל כיוון שהוא מרוויח פה רגלי ב-ד5 ועוד רגלי אחד כמו שנראה, המלכה מאיימת על הרץ. למעשה כיוון שה... בואו נראה את זה שוב פעם. למעשה קרלסן יכול כמובן, דין לירן אוכל פה את הרגלי הזה למרות שהוא יכול לאכול אותו כמובן, כי יש פה התקפה על המלכה. המלכה מגיעה לאיים על הרץ באיום נוסף, אבל הרץ של דין לירן אוכל חייל נוסף, למעשה אוכל שני חיילים ורץ תמורת צריח, שזה כבר משתלם, והאגף המרכז כרגע בשליטתו. עכשיו
פה למעשה האכילה של הרגלי, של הרגלי הזה הוא כביכול יכול, יכול להפסיק פה כלי, כיוון שעכשיו הסוס הוא, הפרש הוא זה שמגן על הרץ, וכרגע רגלי מגיע לזין חמש כדי להיים על, על הפרש, ואז שני, רגלי, שני כלים מאוימים הוא אמור להפסיד, אבל לדין גרנה פה תוכנית, שימו לב, הוא מחזיר את, ה, רגע, מחזיר את הרגלי לאלף שמונה, ו... קרלסן לא אוכל את הפרש הזה. למה? כיוון שאם הוא יאכל את הפרש, המלכה תגיע לנקודה הזאת ותוכל להגיע לאגף המלך, וזהו, בעצם למעשה הוא יאכל פה להשיג טקו, ולכן קרלסן מעדיף לא לאכול את הפרש, ולכן הפרש באמת מגיע לדלת חמש. הפרש הזה נשלח קצת להחליש את המלכה, את הטור הזה שלא יהיה. ושימו לב, עכשיו יש פה מלכה וצריח, כאשר עוד פעם הרץ פה בתמונה שעל אגף המלך, וכרגע שוב קרלסן מנס לחזק את ההתקפה שלו, אבל דין מירן בעצם מחליף מלכה תמורת שני צריחים, וינסה שוב להתקיף עם המלכה והרץ השחור. המלך משך, הרץ בעצם מגיע, מקבל הגנה מהצריח, גם אם קרלסן ירד לשח, עדיין יש לו הגנה פה מהצריח כאן. קרלסן ממשיך לאכול כאן רגלי, את הרגלי הזה שלא ייכנס להתקפה, ומאיים על הצריח, והרץ כאן ישלח להגן על הצריח. אז בעצם יש לנו כאן רץ ומוגן, רץ מגן על הצריח ורץ שבהתקפה על אגף המלך, וקרלסן ממשיך את ההתקפה כאשר הרץ הזה יבוא לסייע לו. עכשיו קרלסן מכין פה למעשה כמעט מת, אבל דין גרן לא נבהל, הוא, אוכל, הוא בעצם יורד עם הרץ להגן כאן, לתקוע את הפרש הזה שהוא מגן על המלך, וזה המהלך שינצח. יש עוד רגע מעט, אבל דין גרן מצא את המהלך המנצח, הוא יורד עם הפרש להגן על הרץ ולמנוע מהמלכה להיכנס פנימה, וקרלסן נכנע, כיוון שבצד הבא יש כאן מעט ואין אפשר להציל. הצריח מגיע לנקודה ח' אחת, וקרלסן נכנע, הוא לא הגיע מוכן לאליפות כל כך, ירד מ-2885 ל-2845 נקודות. מעניין, זה הכל, יום טוב.